שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג אפשרות להציג בצורה חזותית ציר זמן מרשומות אשר מופיעות בפעילות מסוג בסיס נתונים. אנחנו משתמשים באיזשהו כלי חופשי מעולם הקוד הפתוח אשר מציג ציר זמן באופן הזה. אתם יכולים לראות למטה את השנים והחודשים ואת המקום בו אנו נמצאים כרגע. אני מקליק על איזשהו אירוע מסוים ומקבל הרחבת מידע לגבי האירוע. כדי להשתמש ברכיב זה במערכת מודל, עליכם להוריד מסנן מסוים, שם המסנן הוא timeline widget. אפשר למצוא אותו ב אתר מודל הראשי. אחרי שהוספתם את המסנן למערכת שלכם, ניתן להשתמש בפעילות מסוג בסיס נתונים ליצירת מאגר אירועים, רשומות שונות של אירועים שונים, ולהציג אותם על ציר זמן בעזרת משאב מסוג דף תוכן מעוצב. ראשית, נציג את מבנה מאגר הנתונים. אני עובר למצב של שדות כדי שתראו איזה שדות הוספתי. השדות צריכים להיות באנגלית: start, end, title, description, image, link. אלה סוגי השדות. הסדר לא חשוב, אתם יכולים להוסיף אותם באיזה סדר שנוח לכם. כמובן שתמיד אפשר לעצב אותם בצורה חזותית כאשר נכנסים לחוצץ תבניות, כך ששוב הסדר לא משנה. מה שבאמת חשוב זה השמות באנגלית. אני הוספתי שתי רשומות לאחר שיצרתי שדות. יש לנו פה איזושהי רשומה אחת ועוד רשומה, אפשר לראות אותם גם כרשימה אחת ועוד אחת. למעשה יש פה רק שתי רשומות. אני חוזר לקורס הראשי ומציג את התמונות בעזרת דף תוכן מעוצב. שימו לב, בדף הזה משובץ הפילטר וזו התצוגה. אתם יכולים לראות שאחד מהאירועים הוא מאוד ארוך, אירוע שמתחיל בתחילת השנה ומסתיים בסופה. קליק על האירוע יציג אותו, והוספתי עוד אירוע קצר, קליק על האירוע יציג גם אותו. כמובן שאפשר להתדיין סביב כל אירוע, זה מקפיץ אותנו לרשומה מסוימת בתוך המאגר. סביב כל רשומה אפשר לפתח דיון. כדי שציר הזמן יופיע לנו בתוך משאב מעוצב, עלינו להקפיד על תחביר מסוים. שימו לב, אני מציג את התחביר שיש להזין. זה התחביר בצורה קצת פחות קריאה. אני עובר למצב תצוגת HTML. להלן התחביר: יש להציג את המילה timeline בסוגריים מרובעים ואז מספר שדות. החשוב מכולם הוא השדה Data ID, זה הקוד של הפעילות בסיס נתונים כפי שהוא מופיע בכתובת ה-URL של הפעילות. שימו לב, בואו נראה. אני נכנס לפעילות עצמה. אוקיי, זה הקוד שמופיע כאן. כפי שאתם רואים, D שווה 124, אני מדבר על ה-124. זה הקוד שיש להשתמש. כן, אז יש להזין 124, date, תאריך תחילת התצוגה, השנה שבה היינו רוצים להתחיל את
תצוגת הציר זמן, והאופי של התצוגה על פי חודשים, אפשר על פי שנים, על פי ימים. זהו התחביר. התחביר מופיע בקובץ ההדרכה, כדי שתוכלו להזין אותו. נא להזין אותו כמו שהוא ולא לשנות אותו. אני בוחר בשמירת שינויים והצגה, וכפי שאתם יכולים לראות, חוזר לציר הזמן. שוב, משאב מסוג דף תוכן מעוצב, מחובר בעזרת פילטר לפעילות בסיס נתונים. בברכה ובהצלחה לכולם.